הדברת האחרונה במסגרת המושב הזה תהיה פרופסור ענת זוהר, פרופסור ענת זוהר היא מהאוניברסיטה העברית בירושלים בית הספר לחינוך היא מופקדת על הקתדרה על שם ביסין ללימודים אינטגרטיביים בחינוך אני מניח שאתם מכירים את פרופסור זוהר הייתה יושב ראש המזכירות הפדגוגית היא גם חברת סגל במכון מנדל עוסקת בשאלה של אוטונומיה בית ספרית וחדשנות פדגוגית כל הנושא של פיתוח כלים מטה קוגניטיביים ואני מזמין אותה בבקשה לדבר. תודה רבה <אח> הנושא שאני אדבר עליו הוא קצת חריג בנוף היום כי אני אדבר על הנושא של ציונים זה לא הכל שזה בעצם השם הראשון שנתנו בהתחלה לכנס הזה ואני דווקא רוצה לדבר על ההתבטאות של הגישה הזאת במקצועות הלימוד האקדמיים ודווקא לא ב-SEL, והסיבה היא מאוד פשוטה שאני לא יודעת הרבה על SEL התחום שלי הוא התחום של התפתחות קוגניטיבית והוראה של דווקא המקצועות האקדמיים וההערכה שלהם וזה קצת מזכיר את הסיפור על מוישל ש... היה צריך להיבחן בביולוגיה על היונקים והוא רק למד על העכבר אבל דווקא בבחינה היה על הפיל זאת אומרת העכבר דומה לפיל ב... ואז הוא בעצם כתב את כל הבחינה על העכבר אז אני אנסה לדבר על המקצועות האקדמיים ולהראות איך הם בכל זאת קשורים לפי דעתי לסוגיות המרכזיות אני חושבת שיש בתחום של הערכת התחום הקוגניטיבי ששם יש לנו הרבה יותר ניסיון והנה פה המעפיל דומה לעכבר אני חושבת שפשוט בגלל ששם אנחנו כבר יודעים איפה הבעיות ואיפה המכשולים אולי אפשר ללמוד מזה ולהסיק כמה מסקנות שאולי יכולים להגן עלינו מפני הליכה באותם נתיבים לא כל כך מוצלחים בתחום הרגשי חברתי אז באמת השם הקודם של הכנס היה ציונים זה לא הכל עם העמדה ש... בעצם אני חושבת בגללה הזמינו אותי בעצם לומר שציונים זה לא הכל לא שמור לתחום הרגשי חברתי אבל שיש הרבה דמיון בין הדילמות שקשורות בציונים והערכה בשני התחומים וניתן ללמוד ולהסיק מהאחד על השני אני מאמינה שתמונה שווה יותר מאלף מילים ולכן הבאתי את התמונה הזאת לא בשביל לעשות פרסום לספר שממילא כבר אזל לכן אני מרגישה חופשייה להביא את זה כדי שאי אפשר לחשוד בי שאני הבאתי את זה כדי שתרוצו ותקנו אבל שימו לב לתמונה הזאת שמופיעה על הכריכה כי היא בעצם מקפלת בתוכה את המסר המרכזי של מה שאני רוצה לומר היום הספר הזה נכתב בשנים 2011-2012 מתוך ביקורת אני חושבת די נוקבת על מה שאז היה מדיניות מאוד דורסנית של משרד החינוך, מדיניות של שיפור הישגים. כשבשנים האלה המדיניות הרשמית של, המרכז, של המשרד כללה הן לגבי מבחני המיצ"ב, הן לגבי הפיזה והן לגבי הטימס וגם לגבי מבחני המיצ"ב, בעצם יעדים מאוד ברורים ומוגדרים שיש להעלות הישגים ואפילו אמרו בדיוק תוך כמה שנים בכמה נקודות צריך לשפר את ההישגים, למשל נאמר בתוכנית היעדים של המשרד מ-2009 תוך שלוש שנות לימוד תתקדם מערכת החינוך, שימו לב בעשרה מקומות זה היה היעד בדירוג הבינלאומי במתמטיקה במדע, במדע, במדעים ובשפה במבחן הפיזה שייערך ב-2012 תוך שש שנים ישראל תימנה עם עשר המדינות המובילות בעולם בהישגים בינלאומיים ותוך ארבע שנות לימוד הישגי מערכת החינוך בישראל במבחנים הבינלאומיים יהיו בממוצע העולמי אוקיי עכשיו הבעיה היא לא רק ששמו את זה ביעדים אלא שבעצם הפעילו לחץ מאוד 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 כבד על כל המערכת כדי לעמוד ביעדים האלה. עכשיו אם מישהו חושב שאני מספרת לכם היסטוריה רחוקה אני מניחה שאין פה אחד בחדר שלא שמע על הסקנדל עם המיצב שפרץ רק בשבוע שעבר. כלומר זה היה אז אבל לא פחות מזה הדברים האלה קיימים גם היום. ומה הבעיה? השם של הספר הוא ציונים זה לא הכל לקראת שיקומו של השיח הפדגוגי וזה בא מתוך התפיסה שכששיפור הישגים הוא חזות הכל לא מתאפשר שיח פדגוגי במערכת ולא מתאפשרת בעצם כל עבודה אמיתית לשיפור ההוראה והלמידה. מאוד חשוב לי להדגיש בנקודה הזאת שאני ממש לא נגד הערכה ומדידה אני חושבת שהערכה ומדידה בחינוך בטח בתחום הלימודי האקדמי הקוגניטיבי הם קריטיים להצלחה אי אפשר לנהל מערכת חינוך וגם מורה לא יכול לטעמי, זה דעה אישית עכשיו, זה לא דעה מחקרית, לנהל היטב את הלמידה בכיתתו אם אין הערכה ומדידה אבל הטענה המרכזית שאני רוצה לטעון אותה היא שבתרבות של הערכה עתירת סיכון וחגי בעצם נגע בדבר הזה גם כשההישגים עולים בעצם יש המון עדויות שאיכות הלמידה יורדת אז מה זה מבחנים עתירי סיכון היי סטייקס טסטינג זה בעצם מבחנים שלתוצאותיהם יש השלכות אישיות מרחיקות לכת על כל הנוגעים בדבר על מנהלים על מורים ועל תלמידים Uh, בעקבות ההרצאה המצוינת ששמענו היום בבוקר מקימברלי אני קודם כל רוצה להגיד שכמחקר המשך אותי היה מאוד מעניין לבדוק מה רמת המתח והקורטיזול uh, שבתרבות של העריכה עתירת סיכון ומה עושה מכבש כזה של משרד החינוך להרגשת ה-well being של מורים ותלמידים ככה שזה קשר אחד אני חושבת מאוד מעניין בין שני התחומים האלה הייתי רוצה להמשיך את הדברים בעזרת ציטוט של חוק שהוא ישן כבר בחינוך הוא נקבע, ب.. סליחה זה לא בחינוך זה חוק בכלל במדעי החברה מ-1975 מה שאנחנו מכירים בשם חוק קמבל, וחוק קמבל אומר ככה ככל שמשתמשים יותר במדד אינדיקטור כמותי חברתי יחיד כלשהו בתהליך קבלת החלטות חברתיות כך המדד יהיה נתון יותר ללחצים משחיתים ונטייתו לעוות ולהשחית את התהליכים החברתיים שאמור למדוד תגדל. ושימו לב שבעצם מתוך חוק קמפל עולות שתי השלכות שהן נפרדות אבל הן קשורות אחת לשנייה. אחד, האמירה שמדד כמותי יחיד איננו יכול למדוד בצורה הולמת מטרות וביצועים אנושיים מורכבים והשנייה זה משהו אחר שאומר שבגלל הטבע האנושי עצם השימוש במערכת של שכר ועונש כדי להפעיל לחץ על עובדים כדי לבצע משהו יוצר בעצם את אותו תמריץ לסדר את המערכת מה שאנחנו קוראים בשם גיימינג דה סיסטם. לפנים האלה של... להיבט הזה של לסדר את המערכת יש המון פנים החל מדברים שהם יחסית עדינים כמו שאנחנו מעוותים את תוכנית הלימודים כדי ללמד לא את מה שמישהו קבע שהוא חשוב לנו להשיג אלא מלמדים את מה שנמצא במבחן ובעצם על ידי זה לא מלמדים מטרות חינוכיות שאנחנו חושבים שהן חשובות דרך כל מיני שלבים באמצע שאנחנו רומזים לילדים מסוימים שלא כדאי להם להגיע ביום של המיצ"ב לבית ספר רק השבוע שבאת, שמעתי מסטודנטית שלי איך הכריחו אותה כשהייתה חדשה בבית ספר לקחת קבוצה של ילדים מתקשים למקלט שהם יעשו שם איזה מבחן אחר שהוא לא היה המבחן המיצ"ב החיצוני כדי שההורים לא יתלוננו למה הילדים שלהם לא עשו את המבחן אבל היא אפילו לא הבינה עם מה היא שיתפה פעולה בעצם מנעו מהילדים האלה לגשת למבחן ועד ממש רמאויות כמו אלה שפרצו בתקשורת בשבוע שעבר. הדבר הזה אני חושבת הוא רלוונטי באותה מידה בדיוק גם למדידה של מטרות אקדמיות וגם למדידה של מטרות ACL ואני שאני הרבה בקשר עם מורים שומעת איך אומרים למורים להגיד לתלמידים איך לענות על שאלוני המיצב של רמה בכל הנושאים שדוד הזכיר קודם. זאת אומרת אותם זיופים שיש בדברים כמו מתמטיקה, שפה וכן הלאה, שמכתיבים, שמנסים ללמד את הילדים איך לענות או אם יש אפשרות אז ממש בזמן המיצב, בעצם רלוונטי באותה מידה גם ל-SEL אחת הבעיות הקשות שלנו כאן זה איך למדוד בעצם התנהגויות אנושיות שהן אנושיות, אנושיות, אה, התנהגויות אה, מורכבות. מטרות אקדמיות מתקדמות חושבים שאותם קל נורא למדוד כי זה בסך הכל ידע. אבל אני רוצה לומר שמטרות אקדמיות מתקדמות הן מאוד מאוד קשות למדידה כי זה דבר מאוד מורכב. אה, לא, לא, אה, אני רוצה להביא שקף אחד מוועדה אחרת של היוזמה שאני משתתפת בה וכאן במפגש שהיה לנו עם משרד החינוך לפני כשבוע אנחנו התבוננו במה הם בעינינו היום העקרונות לתכנון הלמידה האקדמית במאה העשרים ואחת ותראו כמה דברים מורכבים יש כאן קודם כל ידע שנגיד נגיד שאותו אנחנו יודעים איך למדוד אבל זה לא סתם ידע אנחנו מדברים היום על לקדם מעבר מלמידה שמתבססת על ידע שטחי של עובדות נפרדות זו מזו שהוא למעשה מידע לעבר למידה של ידע מקושר דינמי שניתן להכללה וליישום רחב אנחנו מדברים על שילוב של מגוון אסטרטגיות חשיבה בתוך תוכניות הלימודים יחד עם דברים כמו חשיבה יצירתית אתם יודעים איך למדוד חשיבה יצירתית? אני לא יודעת חשיבה מטה קוגניטיבית ונטיות חשיבה אבל אנחנו גם מדברים על דברים כמו ידע אפיסטמי שנמצא בכל, בתוך כל אחד מתחומי הדת זה מטרות אנושיות מאוד מאוד מורכבות ובמובן הזה של המורכבות אני לא חושבת שיש הבדל בין שני התחומים וזה בעצם מצביע ובתחום של האקדמיה אנחנו כבר עוסקים בזה לא מעט שנים זה מצביע על הצורך בגיוון של דרכי הערכה ושילוב כלים דיגיטליים ואיכותניים הבעיה היא שזה מאוד מאוד יקר. בכלים הדיגיטליים מה שיקר זה בעיקר הפיתוח, בכלים האיכותניים הפתוחים שמבוססים יותר על מכוונים, הבדיקה היא זאת שמאוד מאוד מאוד, מאוד מאוד יקרה, בכל מקרה זה מחייב פיתוח מקצועי מאוד מקיף של מורים וזה כמובן דורש השקעה מאוד מאוד גדולה של משאבים. ובמובן הזה אני חושבת שוב שכל הדברים שאני כתבתי פה בעצם על התחום האקדמי הם ממש נכונים גם ל-SEL אני רוצה לסיים את הדברים שלי עם המרכיב השני של, של, של חוק קמבל. הרבה אנשים פה דיברו במושב הזה, לא הרבה, שלושה, אבל דיברו על, על, על הכלים של, של ה-SEL, ומה שאני רוצה לטעון זה שגם הפיתוח של הכלים הכי טובים לא יעזור לנו אם זה יהיה נטוע בתוך תרבות מערכתית של עתירות סיכון, של היי סטייקס. עכשיו אני לא מחדשת פה שום דבר, אני שמתי שלוש ציטטות של אנשים שמובילים בתחום שבאמת מתעדים בצורה מאוד מאוד מקיפה את הנזקים שמתרחשים ללמידה בתרבות של עתירות סיכון אני אדלג על הדוגמה שאני הבאתי אבל מה שאני רוצה להדגיש זה שלטעמי כדי להימנע מההשלכות של חוק קמבל אנחנו חייבים המערכת חייבת להבין שהיא חייבת לתת יותר אמון במורים להקטין את הנושא של ה-high stakes של עתירות הסיכון של דרכי הערכה גם הכמותיות וגם האיכותניות אז אם אנחנו מדברים לדוגמה אני שוב לוקחת את הדוגמה הטריה מהשבוע שעבר את הרעש העצום בתקשורת שהיה על הנושא של פסילת מבחני המיצ"ב אז ההצעה היא פשוט לפחות עד שיירגעו הרוחות לתקופה מסוימת לחזור לעניין של מבחן פנימי ולא חיצוני כמובן שיש כאן פשרה ברור שכשאנחנו הופכים את זה למבחן פנימי שהוא מבחן לא סטנדרטי כמובן שיש כאן התפשרות עצומה על המדדים הפסיכומטריים ואני מניחה שהפסיכומטריקאים שביניכם יתרעמו על זה אבל אין ברירה אני חושבת וצריך תמיד לשאול את עצמנו מי מקשקש במי האם מטרות הלמידה והחינוך מקשקשות בהערכה או להפך ההערכה בעצם באה לשרת את הלמידה שהיא תהיה למידה יותר טובה ונדמה לי שבאקלים הבלתי נסבל אם מותר להגיד את זה היום משתמש במילה הזאת שנוצר כאן היום אני חושבת שמוכרחים קצת קודם כל להרגיע ולחזור בעצם למטרה המקורית של המיצב שבואו נזכור, נזכור שזה מדד ליעילות וצמיחה בית ספרית שבא קודם כל לשרת מנהלים לתת להם תמונה על בית הספר שלהם ובגלל החלטת בית המשפט שמחייבת את פרסום המיצב החיצוני למשרד אין כאן ברירה הדרך היחידה לא לפרסם את התוצאות היא בעצם לא לעשות מיצב חיצוני. אני מאוד חושש שתארו לכם מה יקרה כשסוגיות, טוב כבר יש בה מיצב אקלים וכן הלאה, אבל שסוגיות רגשיות חברתיות עוד יותר רגישות יהפכו להיות השוט ושל, של, של בתי הספר במובן של איך, איך, איך בית הספר מוצג בעוד יומיים באתר, באתר מדלן. אותי זה מחריד, הסיכוי שזה יקרה, זאת נראית לי סכנה נוראית דבר נוסף שאפשר לחשוב עליו כאן כדי להרגיע זה ללכת על כלי מדידה דמויי הנייפ האמריקאי שמה שמיוחד בו זה שהוא לא נותן בכלל נתונים ברמת בית הספר הבודד ולכן הלחץ שהוא מפעיל על, על הנקודות הקצה במערכת בעצם לא קיים וזו דרך עבור המערכת לקבל משוב מבלי שהיא מכניסה את עצמה למרוץ המטורף הזה שילוב, שילוב של גיוון של כלים, שילוב של כלים איכותניים ופתוחים בתחום האקדמי, זה תיקי עבודות, חקר וכולי, שאלה גדולה איך אפשר לבנות כלים דומים בתחום הרגשי חברתי. נקודה נוספת, אני מצטטת כאן את אדריאס שלייכר הידוע, שבעצם דיבר בואו נפסיק עם ה... אקאונטביליטי והשקיפות האנכית וננסה לעבור למשהו יותר רוחבי ואולי לכיוון של הערכת עמיתים ומשוב עמיתים על ההיבטים שאותם אנחנו רוצים להעריך ולא תמיד החובה לדווח כלפי מעלה וכמובן הנקודה האחרונה שהיא בעיניי באמת הכי הכי חשובה כי אם היא לא תקרה אז לא יקרה שום דבר זה הנקודה של יותר אוטונומיה ואמון במורים ופחות רגולציה מלמעלה ואני חושבת שכל הדברים האלה רלוונטיים גם למדדים של אקלים, המלימות וכולי או לכל מדד אחר שברגע שהוא יפותח ויעבור להיות מדד ברמה המערכתית אז לסיכום באמת אני חושבת שיש בסך הכל שני מסרים לדברים שלי אחד זה אני חושבת באמת שאלה מאוד גדולה מה כדאי אה, אם, אם הולכים לכיוון של הערכה של SEL ואני מאוד השתכנעתי ביום עיון הזה שזה חשוב שהנושא חשוב ושחשוב כמובן גם היות שכל נושא בחינוך שרוצים להתעסק איתו אומרים, שמים אותו כמטרה חייבים גם לחשוב על הערכה שלו כי אי אפשר באמת לפתח נושאים בחינוך בלי הערכה אבל השאלה שאני רוצה לשאול את אנשי ה-SEL זה מה כדאי לכם ללמוד על הערכה מערכתית של SEL באנלוגיה לסוגיות של מה שאנחנו כבר יודעים הרבה שנים מהסוגיות המאוד מאוד פרובלמטיות ומאוד כואבות של הערכה אקדמית והנקודה השנייה באמת חשיבה ישירה על מה עושה תרבות של הערכה עתירת סיכון לאיכות ההיבטים הרגשיים של מורים ותלמידים במערכת כי אני הסתכלתי בתשומת לב על הסרט שקימברלי הראתה הבוקר ואני חושבת שהוא מעביר את המסר בצורה מס, מס, מצוינת אבל תחשבו מה קורה אם מצד אחד מפתחים בבית ספר תוכנית להגברת ההיבטים ה... לשיפור ההיבטים הרגשיים והמוטיבציוניים והחבר, והחברתיים וכן הלאה, ומצד שני המורה יודע שממש יושבים לו על הראש, מקצצים לו את הכנפיים, פוגעים במוטיבציה שלו ומוציאים מהמורים את כל החשק ללמד. אז מה המסר שעובר? האם המסר... מה יותר... מה מנצח? האם התוכנית לשיפור או הקונטקסט שבתוכו כל הדבר הזה קורה, אז יכול להיות שבכלל חלק מהעבודה על שיפור אקלים חברתי רגשי זה באמת לשק, לשק, לשקם הייתי אומרת את האקלים, את, את האקלים במערכת מבחינת התחושה של המורים לתת להם באמת יכולת להגיע לבית ספר עם חשק ועם חיוך על השפתיים אולי, אולי זה יכול להביא לשיפור אולי <עוד> לא יותר קטן, אני אגיד את זה בעדינות, מאשר להכניס תוכנית זו או אחרת לשיפור ההיבטים הרגשיים חברתיים. תודה רבה. <עוד> תודה ענת. אנחנו סיימנו את החלק הראשון של היום עד ארוחת הצהריים בתחושה של היי כזה שיש מה שצריכים לעשות ויש מה לעשות ויש דוגמאות והמושב הזה קצת הוריד אותנו למטה רק שנייה ואני חושב שזה תהליך בריא כי כאמור בואו נלך צעד צעד ונראה לאן אנחנו רוצים להגיע ואיך מודדים את זה ככה שכשנגיע לאיזשהו מקום נדע באמת שהגענו למקום הנכון